הנה האשליה שהקבלן מכר ללקוחה שלי בווילה הזאת. היא הייתה בטוחה שהיא קיבלה מפרט עשיר, אבל אז פתחנו את התוכניות. תראו את זה. נקודת מאור בודדת במרכז הסלון, ועוד אחת בודדה בפינת האוכל. אפילו לא במרכז. חללים ענקיים עם מנורה גינרית אחת באמצע. זה פשוט לא לעניין. כדי לייצר תחושה של מפרט יוקרתי, הוא תקע פס צבירה אחד במטבח. בפועל הוא בכלל לא מספיק, והתאורה מעל האי לא קשורה בכלל לאי שהיא תכננה. והמסדרון? נקודה מסכנה אחת בין שתי דלתות. מאחר ויש לנו הנמכות גבס, פרסנו את האור מחדש. במטבח הוספנו פסי צבירה ארוכים בצורת רייש, ועוד 2 פסי צבירה מגנטיים בסלון ובפינת האוכל. במסדרון יצאנו חטא מדוגמת שמשנה את כל החלל, והוספנו תאורת אווירה היקפית. והכי חשוב, בשיחה עם יועץ מיזוג האוויר גילינו שהתאורה של הקבלן מתנגשת בפתחי האוורור של המזגנים. הזזנו הכל ויצרנו פרופילים של ניתוק בתוך הגבס. התוצאה יצאה מהממת ובטוחה. אל תחכו שהחשמלאי ייכנס לעבודה והגבס ייסגר, כי אז זה כבר מאוחר מדי. בונות או משפצות, כתבו לי תאורה בתגובות, כנס לכן סדר באור.